וחקרתי נשים יוצאות אתיופיה. כל המהלך של החניכה לתפקידי נשים, תפקידי אימהות, העבירו מסר שבואו תלמדי את עבודות הבית ממני, בואי תראי מה האישה עושה במשק הבית. המסר שפה אנחנו מקבלים מאימהות יוצאות אתיופיה לילדות שלהם, תלמדו, תתקדמו, תרימו את הכל, לעתים תנהגו אפילו באסרטיביות, תהיו אחרת ממה שאנחנו גידלנו אתכם. Open Mind Day. בואו ליום הפתוח לפגוש את המרצים שבזכותם רופין הגיע למקום הראשון בסקר התאחדות הסטודנטים שנה שנייה ברציפות. Open Mind Day, 20 לראשון 2017.